As Zea Paleta, siya ni Misaperet Lachemalav, o alea, אני לא כל כך פיתוחה אם אני אומרת את זה נכון, כי אני יודעת שאני פשוט עובדת זרה, ואני רק רוצה לדבר עברית, זה פשוט... שלום חברים, ברוכים הבאים לערוץ שלנו, שמי שלה, ובסרטון הזה אני רוצה להראות לכם את הפלטה שקניתי לפני חודש. את הפלטה הזאת מחברת וואו קוסמטיקס, וקניתי אותו בסניף שלהם בשבעת כוכבים בהרצליה, ומאז שקניתי אותו עוד לא השתמשתי בה, ולכן עכשיו אני רוצה להראות לכם את הצבעים המהממים של הפלטה הזאת. ואם אתם מעוניינים בסרטון הזה, בואו נמשיך. אז חבר'ה, זה הפלטה שסיפרתי לכם מקודם. אז מקדימה, אז כתוב שם וואו, all eyes on me, eyeshadow palette, ואחורנית, אז יש שם 18 צבעים מהממים, ויש גם בפלטה הזאת 12 צבעים שזה מט, ו6 צבעים שזה גליטרי או שימרי, ככה זה נקרא. אז אנחנו פותחים את הפלטה הזאת עכשיו, ובפנים ככה זה נראה. אוקיי, זה בא עם איזשהו מתכת כזה, וכשפותחים אז יש בו מראה, שזה דבר טוב, ויש חתיכת ניילון כזה, ובפנים תראו, זה הצבעים עם המאמינים שאני סיפרתי לכם גם כן מההתחלה. ומה שאני אהבתי בפלטה הזאת, שכל אחד מהצבעים האלה יש שם מלמעלה, כמו שאתם רואים. אז למשל, את הצבע, למשל את הצבע הכתום הזה למעלה, אז כתוב שמה דנדליון. אתם רואים? אז עכשיו אני עושה לכם סוואצ'ס, ונראה עם הצבעים האלה פיגמנטים. אז אוקיי, אז בואו נתחיל עם השורה הראשונה. אז הורדתי את השעון שלי כי פשוט אני רוצה להראות את הסוואצ'ס. אז אוקיי, בואו נעשה עוד פעם. אז תראו, ככה את הצבע שיצא, ממש פיגמנטד. ובואו נמשיך עם הסוואצ'ס. זה נראה לי כולם אותו דבר, אבל אני חושבת במציאות זה לא נראה ככה. אז אוקיי, נמשיך עוד שתיים. אז אם אתם רואים, אז זה ככה. אז אני לא אעשה לכם את כל הצבעים האלה של המט, ועכשיו נעשה את הסוואצ'ס של הגליטרי. ממש פיגמנטד חבר'ה, תראו איזה צבעים מגניבים, נכון? אני חושבת שאת הצבעים הגליטריים זה ממש מתאים לאירוע של הערב, נגיד אם אתם רוצים לאיזה שהוא, או אתם רוצים ללכת לאיזה שהוא מסיבה, אז זה מתאים. ואת המט, אז אני חושבת שאפשר גם כן, אפשר להשתמש באיזה שהוא איפור או איפור של העיניים שלכם יומיומי. אז זהו חבר'ה, אני חושבת שסיימתי עם הסרטון הזה, כי פשוט אני רוצה להראות לכם את הסוואצ'ס של הפלטה הזאת, ואני ממש ממש אוהבת את הצבעים האלה, במיוחד את הגליטרי, כי הם ממש ממש פיגמנטד. דרך אגב, הפלטה הזאת עולה רק בסך הכל 40 שקל, ואני חושבת שזה יחסית בזול, ויש בו 18 צבעים מהממים כמו שאמרתי מקודם. וכמובן אתם יכולים לשחק בה או ליצור איזשהו מראת עיניים
תלוי במצב רוח שלכם. ולכן אם הייתם שואלים אותי אם אני הייתי ממליצה את המוצר הזה, אז התשובה היא כן, כמובן, כי אני אוהבת את הפלטה הזאת, ועד כה את הסרטון הזה, ואני מקווה שנהנתם, ואם כן, אל תשכחו לתת לסרטון הזה לייק, ואם אתם רוצים לראות עוד סרטונים, אל תשכחו ללחוץ על הכפתור סאבסקרייב למטה, ותודה רבה שצפיתם, נתראה בפעם אחרת. ביי!